get your motor running. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever comes our way, yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of the guns and pumps and explode into space. I like smoking lightning. את האופנוע הזה, חברים, אתם יכולים להזמין כאן ועכשיו ישירות אצל היצרן. כן, כן, זהו הגולדן צ'ופר שמיוצר ממש כאן אצלנו ברחוב שוקן בדרום תל אביב. לא מאמינים? בואו תקפצו איתנו לסדנת אומנות החזקת האופנוע. איזה שם יפה. עכשיו, ממש, בהתחלה, שידה עירומה. פשוט הרבה עבודה. אופנוע נולד, כמו תינוק, זה מתחיל משילדה, אחר כך שמים מנוע וכולם שמחים. יפה הקטע הזה עכשיו, אה? אני לא מקווה לשירה שלי, אלא לרכבה שקיבצנו בשבילכם. בפרק הבא אנחנו נכיר את עופר גולדנברג, האיש שנתן את השם שלו לאופנוע הזה, האיש שנלחם לבדו בבירוקרטיה הישראלית ויכל לה. אז תשאירו את העכבר שלכם בסביבה.